שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 בפברואר 2016, שבת שלום לכולם, תודה שאתם מקשיבים. ערך היום שחור במאזניים, יום של אנרגיה רגועה, ורק בערך ב-13:30 הוא נכנס לעקרב, מביא איתו אנרגיה הרבה יותר אינטנסיבית, הרבה יותר דרמטית, ואנחנו צריכים קצת לשים לב אל הדרמה הזאת, ולשים לב לא להיות רגישים ולהיפגע מדברים שאנחנו יכולים להוציא קצת מפרופורציה. והסיבה שאני אומר את זה, זה גם בגלל שיש בין הירח לבין יופיטר וחירון זוויות פחות נעימות, וזה זמן שבו אנחנו יכולים להיות קצת חסרי סבלנות וקצת לא מרוצים באופן כללי. כאילו אנחנו ציפינו ליותר וקיבלנו פחות, וזה קצת מבאס אותנו. והנקודת מפתח של למצוא את הדרך השמחה להעביר את היום הזה, זה ללמוד להסתדר ולהוקיר את מה שיש. ובאמת, כשאני אומר להסתדר ולהוקיר, אני מתכוון לזה. זה לא רק להסתדר עם מה שיש, זה גם לדעת להעריך את מה שיש. השמש בדגים צמודה לנפטון היום, בשיא הכוח. עוד פעם, הרבה דמיון, הרבה פנטזיה שיכולים לנתק אותנו מהזמן והמרחב, מהמציאות הקיימת, יכולים לאפשר לנו בריחה, אבל אנחנו לא צריכים להשתמש בהם בריחה, אנחנו צריכים להשתמש בהם בשביל עשייה קריאטיבית, שונה, רוחנית, דברים שהם פחות נוגעים בעבודה, יותר נוגעים באמנות וביצירה וברוח. מה גם שמרקורי בדלי עושה היום 150 מעלות ליופיטר, שזה זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש שקצת קשה לנו לעמוד ביעדים ובמשימות שלנו. And we need to take it easy, מה שנקרא. ומפתח כדי להצליח לעשות את כל מה שאנחנו רוצים לעשות היום, הוא לא להשקיע יותר מדי זמן באחרים. אני יודע שבדרך כלל אני אומר לכם, תהיו אלטרואיסטים ותדאגו לסביבה שלכם, אבל היום אתם צריכים לדעת להשקיע בעצמכם, ולהבין שמגיע לכם, שמגיע לכם ליהנות, ושיש לכם זמן מוגבל לתת לאחרים, וחלק מהזמן שלכם חייב ללכת היום לטיפוח שלכם, למילוי הצרכים שלכם, שלנו. שיתחיל לנו שבוע טוב. תודה שהקשבתם. להתראות.